הראשונה נקראת אייל הסמיים הפעם. במיתולוגיה היוונית היו המון אלים שחיו בעולים. מלא אלים. וזה נורא מפלפל את כל השמות האלה. דיסטיסיוס, היפיסטוס, מה זה השמות האלה? נכון. בגלל זה נתחיל עם אייל ה-12 וככה נכיר לפחות את חלקם. אז קבלו בבקשה את הקבוצה הראשונה שלנו בבקשה. Bye.
שתיים מהם אכלתי. אורבס! עם מי אתה מדבר? איתך. וואו, איזה חרב יפה. זה לא בשבילך, ילד. חרבות זה לא טוב. לא טוב. למה לא טוב? אתה רוצה להרים איתי? חייב לצאת להכיר חרבות. בשביל מה? אתה צריך להכיר דברים כאלה. תשתקו כבר. זהו, בואו תחזור. אני מוכן להרים. אתה מוכן? כי אני הולך לעשות לך קציצות. ימי, קציצות. נו, איפה הפנים שלי? שקט, זה מה שאתם מלמדים את החינוך הקטן, תקראו לו ספרים שיפכים. את באמת רוצה שאני אקריא לו? אז תקריא לו, אתה. אני? את לא חוכבה. תחזרי על המחוכמתך. אין בעיה. הרמס, הרמס. מה שלומך, הדוד שלי? בסדר. אתה נראה מתוח. זה הפרצוף שלי. עם זוג לך יין זה מאוד משמח. לא תודה, אני שותרת מים. לא, אותי. אני תמיד שמח. כיף לך. אז תשתה איתי. לא, לא, ושוב לא. אתה יודע, לא כיף איתך. הזדקנת. אני מצטער שהזדקנתי לדיסוס. שתי, שתי עוד, אני באמת אשכח את השיחה הזאת. לכן, מורים, השמחה והיין. חיים. אז על מה דיברנו? עם זוג לך יין? לא. בואי נלך לשאול נירה. עוד מוקדם, אני לא אוהב בכלל. זהו, זהו! זה אחיך, מה עוסקת בשעה כזאת? הפרשון שלי הוא נעלם. מה זאת אומרת נעלם? חדרו את הפנים שלי, מישהו לקח לי אותה. איזה דרמטי. קניתי וקניתי שעריץ. סליחה? זהו, סקרי, יקירי. אתה חייב לעזור לי למצוא את חדרו את הפנים שלי. הוא לא חייב לך כלום, תעזבי אותו. זהו, זהו, מישהו קנה לי לחרב. כך תהפוך לבן על מעלה.
פשוטה, וחשוב לזכור שכל אחד מהאלים מייצג דבר אחד. אל המלחמה הוא אל המלחמה. אם האדמה היא החיבוק אחר. אל הים הוא אל הים. פעם רגוע ושקט ופעם סוער. הנפלאה היא הבריאה. הקטע נקרא, איך נברא האדם? תהנו. Thank you.
למה הכוונה? תתקרבי. אז יש לנו קוף, עטור ומאמץ, קוף ועובר רגליים. בוא נעשה בזה הקלעה, מי לבד לא נצא נפל? שלום, אני בועש. מיד גם אתם תראו. ואל תנסו למצוא את היגיון במיתולוגיה, כי פשוט אין. אבל יש סיפורים מדהימים, חסרי היגיון, אבל מרתקים. אז אני רוצה להזמין את הקבוצה הבאה להציג את אפולו ודנה.
אותה ותשלם על זה אירוס. הדרך היחידה להציל אותה מהאהבה שלו זה להפוך אותה לשיח. שיח? כן, שיח כפופה, שאף אחד לא יוכל לעשות. מי גנב את האש? בואו, מה קורה?
אני מראה לך סון? עכשיו אני מראה לך משהו, תראה, זה השן של הלכת הנורים, המדורות, העפידים, שזה האדם. מה? מי הוא החטוף שאין לעמוד כפופי? מי? זה מוסדרבה, אז לא מראה לך להתרגש ככה. מי הוא שבטס לבני האדם? תודה רבה לכל הקבוצות המוכשרות.